ה-HIV מועבר מאדם לאדם באמצעות מגע מיני או מגע עם דם נגוע ותוצריו. הדרכים להימנע מהידבקות הם שימוש בקונדום והימנעות ממגע עם דמו של אדם מודבק. במקרה וכללים אלה לא נשמרו ויש חשד לחשיפה לנגיף, חשוב מאוד לקבל טיפול מונע להידבקות בנגיף. שימו לב, קיים טיפול חירום הניתן במקרים של חשיפה בסיכון גבוה ובטווח זמן של עד 48 שעות לאחר מגע מיני לא מוגן. לגבי חשיפה מדקירת מחט או חתך המתרחשים על פי רוב לעובדים במערכת הבריאות, חלון הזמן הוא שעתיים בלבד. כל הפרטים אודות טיפול הפאפ בסרטון הבא. ניתן להימנע מלהידבק בנגיף. למרות הקוקטייל, זו עדיין מחלה קשה וחשוב מאוד להימנע. מי ששכח וקרה לו אירוע מצער, קיים לצורך זה היום טיפול מונע. הטיפול נקרא post-exposure prophylaxis, טיפול מונע לאחר חשיפה. אדם שנחשף או ביחסי מין לא מוגנים, או במזרקים משותפים, או עובדי בריאות בבתי החולים, שנחשפו למחת מזוהמת או לנזל דם של נשא איידס, או נפגעת או נפגע אונס, לגשת לחדר המיון, לספר את הסיפור שלך. חדר המיון יתייעץ עם מומחה לאיידס או למחלות זיהומיות. תעשה החלטה אם יש חשיבות לקבל את הטיפול, וחלון הזמן שיש לו הוא קצר מאוד, זה 48 שעות בלבד. הטיפול ניתן בכדורים לחודש ימים, הוא קיים היום בסל הבריאות, הוא לא נדרש לשלם עבורו. הטיפול מאוד בטוח ורמת הבטיחות שלו מבחינת ההדבקה היא קרובה ל-100%. בתום חודש הימים מומלץ לחזור למרפאת האיידס, להיבדק כדי לראות באמת שהטיפול היה אפקטיבי.